אנחנו מיד נראה את קלאודיה פרסקן, בת ה-15.5 מרומניה, שאתמול דורגה במקום השני בדירוג הכללי לאחר בת הרצאה מרינסקו. היא פותחת בפירואט מעל המקבילים, וישר לאחר מכן אלמנט על שם גינגר. וגם כאן אנחנו רואים את המאמן שעוזר לה קצת, דבר שלא מקובל בתחרות עצמה. כמה דחיפות מפה ומשם, הנה הוא שוב פעם עכשיו מתכונן לקלוט אותה לקראת הירידה. ממש עוזר לה. לא היו נותנים לו לעשות את זה בתחרות רשמית. כמובן, הוא גם לא היה מרשה לעצמו לעשות זאת. כי היו שולחים את שניהם הביתה אולי. לא, פשוט מורידים להם נקודה שלמה.